מכון יופי חדש שנפתח בעיר הגדולה בדרך כלל איננו ידיעה מרעישה. אך השבוע יצאו פעילים ופעילות פמיניסטיות להפגין מול מכון שהמילה יופי אולי איננה עולמת אותו. אנחנו מפגינות כאן נגד מכון, מכון קוסמטי לגברים בלבד, שאחד מהדברים שמייחדים אותו זה שנשים נאלצות לתת שירות כשהן טופלס, כשלגופן רק תחתון, כדי להנעים את זמנם של הגברים שעוברים את הטיפולים. עסקים סקסיסטיים, עסקים פורנוגרפיים, עסקים שמבזים כלפי נשים הם לא עסקים איזוטריים. כלומר, זאת תעשייה שלמה שחוגגת מהכנסות וחוגגת מהמבט המחפיץ והמבזה כלפי נשים. הפעילות קראו את הידיעה על פתיחת העסק בוויינט, שמצא לנכון לתת פרסומת עסיסית למקום החדש. לפי אופי הכתבה, ניתן לחשוב שהעיתונאי הלך לסקר מסעדה, ולאו דווקא מכון של נשים בעירום. ביקורת אמיתית, בכל אופן, לא הייתה שם. תמיד שאת מגיעה למצב שאת רוצה לעשות מחאה נגד מקומות כאלו, הדילמה היא האם מה שאת עושה מפרסם את זה יותר, או שאת מביעה עמדה פמיניסטית שמשפיעה איפשהו. יכולות שקמפיינים כאלה מצד אחד עלולים לפרסם מחד את אותם עסקים שממילא הם מפרסמים את עצמם, ומצד שני אנחנו כן מקוות שמחאה מתמשכת והמשכית ומתמידה שלנו נגד סקסיזם כן תסייע לתודעה ציבורית שתבזה גם את העסקים האלה. מצלמות ההבטחה הסגירו את כוונתן של המפגינות, ולכן הן לא הצליחו לדבר עם העובדות או עם בעל המקום. אך למרות זאת, בריאיון בוויינט, ציינה אחת העובדות שהיא דווקא מרוצה מהעבודה החדשה שלה. יכול מאוד להיות שנראיין את הנשים פה בפנים, הן תגדנה שזה מה שהן רוצות לעשות, וזה עדיין לא משנה את המהות של המחאה. המחאה היא לא נגדן, המחאה זה נגד קיום המקום הזה. המקום הזה פוגע גם בהן, אבל הוא פוגע בכל הנשים. אני חושבת שקשה מאוד לדבר בשוק תעסוקה כזה על מושגים של בחירה. ברור לחלוטין שבתוך שוק התעסוקה הנאו-ליברלי, הקפיטליסטי, אותו שוק תעסוקה שמדיר נשים, שמאפשר לנו, שמסליל אותנו למקצועות שהם נמוכי שכר ומעמד, שישנה נשים שמכריעות מתוך המקום המוגבל הזה, מכריעות לעסוק במקצוע שאין טענה שהוא אולי לא מבזה, אבל יש טענה שלפעמים הוא מאפשר רמת הסתכרות אחרת. גם כעבור 20 שנה במדינה חדשה, מאגרות ממשיכות בעיקר לעבוד בתעסוקה בתחום השירותים. לגבי נשים מאגרות, החסמים העיקריים הם בעצם, בסיס שלהם נובע מתוך האפליה, הסטריאוטיפיזציה שלהם, חוסר רשות, הטרדות מיניות ומיגור. העיר תל אביב יפו אימצה קוד אתי פמיניסטי. מטרת הקוד הייתה לשמור על מרחב לא פוגעני כלפי נשים. ולכן העיר תל אביב צריכה לקחת אחריות במקום כזה, עם כל הכבוד לחופש העיסוק או מה שלא יהיה, אין לו מקום.